כן, למה אנחנו אומרים ברור שאין כבוד מלכותו לעולם ועד? הוא אומר באמצע, ואמרו לא נמרינו, הרי אמרו יעקב, וזה מתנאי כי כבר אמרנו, כי ראוי יעקב שהיה קדוש לומר ברור שאין כבוד מלכותו לעולם ועד, כאשר שומע מלכות שמיים, שנזכר בשמע ישראל. ומה שאומר ברור שאין כבוד מלכותו, הוא מלכות שמיים בשלמות כמו שאמרנו. אז זה העילה לכך שיעקב אבינו עליו השלום, אומר ברור שאין כבוד מלכותו לעולם ועד, אבל הוא היה בעל מדרגה, הוא קדוש. דבוק תחת הכיסא, דמותו חקוקה תחת כיסא הכבוד, כמו שהסברנו. אבל אנחנו, מה נאמר? אז על זה אומר, והרי אנו צריכים לקבל עלינו מלכות שמיים, כמו יעקב, שאני מקבל מלכות שמיים בשלמות. כלומר, קבלת מלכות שמיים נעשית על ידי שמע ישראל, זה בוודאי נכון, אבל היא לא שלמה. ורק על ידי ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, אנחנו משלימים את מלכות השמיים. מפני שאחרי שייחדנו את הבורא יתברך, והשם אלוקינו השם אחד, אנחנו ממשיכים את אחדותו לעולם, זה בבחינת ברוך, ברוך זה המשכה. ברוך שם כבוד מלכותו, יש לנו ברוך שם, שם זה גילוי של שם הוויה בעולם, וגילוי כבודו ומלכותו לעולם ועד. ממשיכים את זה על מימד הזמן, וממשיכים את זה על מימד המקום, זה לעולם ועד. אם כן, על ידי כך יש מלכות שמיים שלמה, כי כל מלכות, דפסקה, קרי למלכותה בלא תגה, כך אומרת הגמורה. ורק אם המלכות נמשכת ללא סוף, היא מלכות שלמה. זאת אומרת, השלמות מתבטאת, הן בביטול, הגמור של האדם לאחדותו והשגתו, השגת אחדותו יתברך, והן להשגה שהמלכות של השם יתברך ממשיכה וקיימת לעד ולעולמי עולמים, ואלת אתר פנוי מיני, בבחינת ממלא כל עלמין, מלוא כל הארץ כבודו. אז לכן אם אתה אומר שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד, אתה צריך להוסיף ולבטא את האחדות הזאת המתבטאת במלכות השלמה. אבל לומר אותה, מי אתה שתגיד? לא בר הכי, לא בר סמכה. ההשגה הזאת שמלכותו מלאה את כל הארץ עומדת בסתירה גמורה לנוכחות, לחוויית האני האנושית של האדם שמרגיש את עצמו חופשי לעשות מה שהוא רוצה וכן הלאה. זה הדרך. אז אולי הוא משיג מבחינה שכלית ששם הוא אלוקינו, מפני שהוציא אותנו ממצרים, הוריד לנו את הסלב, הביז לנו את הסלב, הוריד לנו את המן, הביא אותנו לארץ, וכן הלאה וכיוצא בדברים האלה, ואנחנו פוגשים את האירועים האלה מדי פעם. אבל לבוא ולומר לת אתר פנוי מיני, אתה בעצמך כל החוויית הרגשת האני שלך לא מתיישבת עם זה. ברור? אז אתה צריך להיות גם ישר כשאתה מתפלל, כן? אסור להגיד מילתא דשיקרא. יעקב אבינו עליו השלום, שהוא אדם קדוש, שצורתו חקוקה תחת הכיסא, זאת אומרת, כמו שהסברנו קודם, הכיסא מבטא גם את עולם הבריאה וגם את ההנהגה האלוקית, התנהגותו של יעקב וכל עצמו הוא המשכת ההנהגה האלוקית בארץ. זה קדוש נבדל, נבדל מהבלי העולם הזה, וכל עסקו לא היה אלא בהמשכת שמו וגילוי שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, כמו שהרמב״ם במורה נבוכים ג' נון א' המפורסם, כדאי לקרוא את זה, אומר שם שהאבות אף על פי שהיו מתעסקים בענייני המראה והצול, מחשבתם דבוקה בהשם אלוקי ישראל. אבל מה אנחנו? מה נערנה? אז איך אנחנו יכולים להגיד דבר כזה? עכשיו ככל שאתה אומר יותר קילוסים, ככל שאתה יותר רחוק מהזדהות עם הקילוסים, אתה מגלה את מידת השקר שיש בך. זה לא רבותה לבוא ולהגיד כל מיני שבחים, כמו שאומרת הגמורה, ההוא דנחת כמיד רבי חנינה, אמר אל הגדול, הגיבור, הנורא, הזוז, הירוי, הוא אמר, סיימתי לו לכולו שבחי דמרח, מה אתה עושה? אין לנו זכות לשבח, בוודאי ובוודאי, לבוא ולהגיד דברים נשגבים על מלכות שמיים, שמלוך על הארץ כבודו, ומלכותו נוכחה, שאתה בעצמך חי בהכחשה גמורה לנוכחות המלכות שלו, אלא מדי פעם זה מבליח בך באיזשהו אופן זה או אחר. משה רבינו לא אמרו, מי אתה שתגיד?
זו הייתה הקושייה. אומר המהר"ל, מצד שני, אנחנו צריכים לקבל מלכות שמיים בשלמות. אתה לא יכול להזכיר מלכות שמיים ולקבל אותה בלי שהקבלה תהיה שלמה, מבלי שאז נמצא, אתה שם את מלכות שמיים חסרה, אז אתה נמצא במבוך. מפה אין לך מוצא. מה הפתרון הגאוני? להגיד אותו בחשאי. איך זה פותר את הבעיה? ממה נפשך? אם הראו כדיבור, אז הדרדין עליות כאילו אמרת אותו בכל, את רק אושייה. אם הוא לא, כאילו לא אמרת בכלל, אז מה הרווחנו בדיבור הזה בחשאי? מתי דיבור בחשאי מועיל? אז אמרתי לכם בזמנו, אחד השיעורים הקודמים, שהחשאי זה כל הדממה, זה השבח היותר גדול. אז אמרתי, לא הסברתי. אם את יש חשב שזה היה הסבר, זה לא נקרא הסבר, זה נקרא להגיד, להציר על עובדות, בלי לתת להם שום טעם. כיוון שאתם אנשים דתיים, מאמינים בני מאמינים, אתם מקבלים הכל בטוב, בסדר גמור, אין טענו. אבל צריך לתת לזה הסבר, וזה מה שחזל באו ועשו, וזה מה שפה המהר"ל בא ועושה. אומר ככה, לאחר תקראו שיאמרו בחשאי, כי באמת האדם מצד שיש בו נשמה נבדלת שיושבת בנסתר, והנשמה היא קדושה הנבדלת, יכול לומר, ברור שם כבוד מלכותו, לפיכך תקנו שיומרו אותו בחשאי, כמו הנשמה שהיא קדושה יושבת בסתר. אבל יעקב היה אומר, ברור שם כבוד מלכותו, כי הוא קדוש בעצמו. לכך כמה בגמורה, נמרינו, ברור שם כבוד מלכותו לעולם ועד, דבר זה גנאי, שהרי אין אדם שאינו קדוש, ראינו, אין אדם שתכונתו העצמית היא שהוא לא קדוש, ראוי, רק למישהו קדוש לגמרי, לא נאמר, יש כאן צער, כי יש כאן צד מצד כוח הנשמה לומר ברוך שם כבוד מלכותו, כאשר שומע הזכרת השם שהוא בשמה, שמה ישראל, אם לא יאמר ברוך שם כבוד מלכותו אשר הוא, אשר שבח זה שלימות קבלת מלכות שמיים, אז יש צער, לכך אמר יעקב ברוך שם כבוד מלכותו להשלים קבלת מלכות שמיים, אם לא יאמר יש כאן צער, צלמר חסרון, לכך תקנו לומר בחשאי, כי מצד הנשמה הקדושה הנבדלת שיש באדם, יש לומר ברור שם כבוד מלכותו, כי מצד הנשמה דומה האדם למלאך, וכמו שהמלאכים אומרים ברור שם כבוד מלכותו מצד קדושתם, כך מצד הנשמה יש לאדם לומר גם כן ברור שם כבוד מלכותו, רק הגוף מעכב, אבל יעקב שהיה קדוש, כמו שכתוב, הקדישו את קדוש יעקב, נגיד זה קודם, בוודאי יכול לומר, לפיכך אם לא יאמר כלל יש צער וחסרון לנשמה, כי מצד הנשמה יש לומר, ולכך תקנו לומר בחשאי, ודבר זה כנגד הנשמה שיושבת בנסתר, כמו שאמרו פרקם הדברוכס מה הקדוש ברוך הוא יושב בנסתר, לא בדיוק ככה אמרו, אבל זה הרעיון, כך הנשמה יושבת בנסתר, מאחר כי ברור שם כבוד מלכותו הוא לנשמה בלבד, תקנו אותה לומר בחשאי והסתר. אני צריך להסביר את הדבר הזה. זאת אומרת, זה שאני אבוא ואומר לכם, אתם אומרים, זה בשביל הנשמה, עדיין זוקק הסבר. כדי להבין את הדבר הזה היטב, מה שאפשר לנו מעט מן המעט להבין. יש עיקרון שאנחנו צריכים להבין אותו במהר"ל, חוזר כמה וכמה מקומות. יש התאמה בין האופן שבו אתה פועל את הדברים, האופן שהדברים מתגלים כלפי חוץ, לבין מהותם של הדברים. זה סברה שהיא מניחה שהעולם הזה הוא לבוש של עולמות יותר פנימיים, והלבוש צריך להתאים לאותו דבר שאותו הוא מלביש. ולכן באופן שבו אתה נוהג בדברים מסוימים, אתה מייצג בניהוג הזה את פנימיותם של הדברים. עכשיו הייצוג הזה, הוא לא ייצוג טכני, סמלי בלבד, אלא הוא ייצוג שמבטא מהות. מפני שעולם הרוחנים איננו נתפס בכלל על ידי החוש, והוא מיוצג על ידי זה שהוא משתלשל ומתלבש בעולם. זה היסוד, המושג לבוש הוא מושג שמרבי משתמש בו בפנימיות, הוא בעצם בא להציג את הרעיון הזה, הוא כחקירה שחקרו פילוסופים, האם האדם הוא נשמה עטוית גוף, או גוף עדוי נשמה? יש מישהו שהבין?
אז זה חקירה קלאסית, לא שייכת ליהודים החקירה הזאת. חקירה פילוסופית. צריך איזה ברייתא כדי לפסול את הספק הזה. אנחנו נדע. אבל באמת שניהם הם. יש שני צדדים פה. נקודת המוצא של המהר"ל היא כזאת. הנשמה של אדם מישראל חצובה מתחת כיסא הכבוד. אומרת הגמורה שנשמותיהם של צדיקים ואין צדיקים אלא ישראל, שנאמר ועמך כולם צדיקים, נמצאים בגבוה, ברקיע הגבוה ביותר. ככה הגמרא במסכת חגיגה, בי"ב ב', כאשר היא מתארת את כל מה שיש ברקיעים, שם נשמותיהם של ישראל. כשהם נמצאים בערבות, או אחד מתחת לערבות, אני לא זוכר בדיוק, זה כיסא הכבוד, רוכב שמיים בעזריך, כן? כתוב, רוכב בערבות, זה הנהגה או הנהגה. כן, הנשמה נמצאת במקום ששם דמותו של יעקב חקוקה בו. זה נשמותיהם של ישראל, זה המעלה הגדולה. ואם כן, כל אחד ואחד מישראל, אף על פי שיש לו גוף, ומחמת גופו, ומה שמתלווה לגופו, כשאנחנו מדברים על הגוף, אני לא מדבר על העובדה שיש לו בשר או גידים, ריאות וכיוצא בזה, אני מדבר גם על הכוחות הפנימיים של הגוף, בין כוחות הדמיון, כוחות הרצייה, כוחות ההתאבות, כל הדברים הללו כולם כלולים במושג גוף. הנשמה הטהורה, כמו שאנחנו אומרים, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה היא, ואתה בראתת היצרתת נפחת בי וזה בבחד ויפח באפיו נשמת חיים. זה הדבר שהוא עובר ממש חלק אלוה ממעל, שהוא מתלבש בעולם. הנשמה הזאת היא גבוהה ממעלתן של מלאכים. וזה לעתיד לבוא, לפי, ודאי ודאי לפי המהר"ל, אבל לפי המקובלים, על זה נאמר כעת יאמר ליעקב וישראל מה פעלל, מחיצתם של ישראל לפנים ממחיצת מלאכי השרת. מלאכי השרת הם קדושים או טהורים, מפני שאין בהם נטיית הרגשת העצמי. הם כל עצמן הם שליחיו של הקדוש ברוך הוא לעשות את רצונו. לכן הם יכולים לומר ברוך שם כבוד מלכותו. כן? כי הרי הם מכירים בעוצמת מלכותו לעולם ועד. אבל אנחנו שיש לנו גוף, אנחנו שיש לנו חוויית האני הם לא, חוויית האני הרוצה הבוחר אם לעשות או לא לעשות, חוויית ההתעסקות גם בעניין ההבליעי, העניין הקלה, אנחנו אין בנו, אי אפשר להגיד שאנחנו קדושים, כן? כי כל העדה כולם קדושים, זה פיקציה. ולכן אנחנו איננו יכולים לבוא לבטא בכל רם, הביטוי בכל רם, בכל, הוא השילוב שבין הגוף לרוח. ככה המהר"ל בכמה מקומות מסביר את יסוד הדיבור, שהוא שילוב כל גוף ורוח. אנחנו איננו יכולים לעשות את זה מפני שהשילוב של הגוף והרוח לא יכול לבטא בצורה אמיתית את מלכותו השלמה של הבורא יתברך. אבל כמובן שבאדם מישראל יש ביטוי, יש צורך, יש השתוקקות פנימית, גם אם הוא לא מודע לה, אבל הוא יודע שהוא חתום בעוד ברית קודש, או מה שהקדוש ברוך הוא השפיע בו, נשמה טהורה שהיא משתוקקת, לאותו מלכות שמיים, היא קדושה. היא מסוגו של יעקב אבינו עליו השלום. ולכן, לא לומר, אתה מחסר בצד הנשמתי שלך. עכשיו, מה שזה אומר, זה שיש בך את היכולת להגיע לבחינה, או בעצם הנוכחות שלך כאדם מישראל, יש בך את היכולת באיזשהו צד לבטא מבחינה מסוימת שבך את המלכות שמיים. שימו לב שאין הכוונה שאנחנו מגיעים למודעות ויכולים לחיות במדרגתו של יעקב. זה יוהר, אסור לא אומרו בכלל. אנחנו יכולים לעשות השתדלות, אבל אנחנו לא יכולים להגיע למדרגתו. זה הרי כמו שהשבטים עצמם לא יכלו להגיע לדבר הזה. אנחנו לא יכולים, אנחנו לא אמורים. אנחנו אמורים לקדש את החומר במדרגה שאנחנו נמצאים בה. אבל אנחנו ודאי וודאי לא יכולים להתכחש לחלק אלוה ממעל הטבוע בנו. והוא צועק או זוקק את אותו מלכות שמיים שלמה. ולכן הביטוי בחשאי, שאני חוזר עכשיו ליחס בין האופן שבו אתה מבטא את הדברים
לבין הדבר שאותו אתה מבטא, החשאי מבטא את העובדה שהדבר נעלם. כדרך שהאוזן קולטת מלל והדיבור ממחיש או מעמיד, הלחש מקיים ולא מקיים. ולאוזנו של, הוא לא לאוזנו של אף אחד, אבל הוא בעצם שיח של האדם עם עצמו. עכשיו, הוא לוחש לעצמו את ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, לא לאוזנו של אף אחד אחר, מפני שהוא לא מבטא את הדיבור של האדם. הדיבור של האדם הוא הביטוי וההנכחה שלו. הוא מבטא דבר שהוא לא נוכח, קיים ולא נוכח, זה הלחש. ולכן דיבור בלחש, או הלחש הזה, זה השבח היותר גדול הבורא יתברך. כמו שאמרתי לכם, כל דמשבחים בחשאי. בידום אהרון, לפי תרגומים מסוימים, לפי דעתי התימנים ככה מתרגמים, ושבח אהרון. כי הדמימה היא השבח היותר נעלה. ואחר האש, כל דממה דקה. וזה המעבר בין העולם הנגלה, שבעולם הנגלה יש מיעוט כבוד שמיים, לבין העולם הנעלם, שזה הכבוד שמיים השלם. עכשיו, זה אומר מהר"ל, אתה אדם חייב לבטא את זה, ומצד שני הוא לא יכול לבטא את זה, המיצוע הוא החשאי. לפי זה מסביר מהר"ל את המדרש. המדרש הזה הוא קשה מאוד, נחזור על המדרש. משל לבת מלך שהאריכה ציקי קדרה. מה זה האריכה ציקי קדרה? התאוותה. היה זה ריח טוב. רצתה. אמרו לה תאכל, בגנאי, לא תאכל, יש לה צער. מה עושים? התחילו עבדיה מביאים לה בחשאי. עד כאן הגמורה. מי זו הבת מלך? הנשמה. למה נקראת בת מלך? כי היא באה מתחת הכיסא. מה עושה את המלך למלך? מה מעמיד את מלכו? זה, אמרתי לכם פעם, המושג כיסא במקרא הוא לא צ'ר, זה לא כיסא. כיסא בתנ"ך הוא לעולם ביטוי למלכות. אלי הכהן יושב על הכיסא. הוא, זה היה הנביא שהוא שלט בזמן, היה שופט. וכן הלאה, זה בכל הדרך, השמיים כיסי וארץ על ידום רגלי. אז עכשיו, מי שבת מלך בא ממקום הכיסא, זה הבת של, כן? כמו שאמרנו, אני שבא מה משם. אז עכשיו אומר המהר"ל, וזה שאמר משל לבת מלך, מדמה הנשמה לבת מלך שהיא ביתו של הקדוש ברוך הוא. זהו. וזה סיים את המשל. לא עשית לנו, מה עושים? אבל הוא הסביר את זה כבר קודם. אז הוא אומר ככה, בת מלך הריחה ציקי קדרה. זאת אומרת, יש פה ריח טוב. והיא התאבתה, היינו, היא התאבתה להגיד את כבודו של הקדוש ברוך הוא. אז היא הכריחה את אלה שנושאים אותה, את עבדיה, שיביאו לה. אבל יביאו לה, אם לא יביאו לה, יש לה חיסרון. מה החיסרון? אבל יש לה צער. הצער הזה אומר המהר"ל, זה חיסרון בכבוד שמיים. ציקי הקדרה הזאת הם כביכול, העובדה שביטאו, אמרו שמע ישראל, זה נקרא ציקי קדרה. שמע ישראל זה ביסום של שם השם. זה עורר אותה, היא גם רוצה להשתתף. רצתה להגיד. אולי, גברת, אנשים האלה הם לא יכולה להגיד, לא יכולה לכפות על האנשים להגיד, הם לא רואים. לא תגיד, יש לה צער, תגיד, יש לה גנאי. התחילו עבדיה, מביאים לה בחשאי, מי זה עבדיה? מי? הגוף. ככה הוא פותר את העניין, ולכן אומר המהר"ל ביום הכיפורים שיום קדוש, וישראל כולם קדושים שהם בהם דברים הגופנים שמכילה שתייה ותשמיש המיטה רחיצה שיחה נעילת הסנדל, אז בוודאי אף היחיד עומד ברור שאומר ברור שהם כבוד מלכותו לא למד, כי השבח הזה לא שייך רק למי שהוא קדוש כמו שאמרנו. שימו לב שמושג הקדושה אצלו זה נבדלות מן החומרי.
נבדלות מן האכילה, מן השתייה, מן העניינים הגופניים, המיניים, רחיצה, שיחה, נעילת הסנדל וכל הדברים הללו. כל הדברים הללו שוללים את הקדושה. ואתה, עכשיו, זה, מה שזה אומר זה שהאדם, מישהו במדרגת קדוש, אין בו את הדברים הללו. אז יעקב אבינו עליו השלום, מה נאמר ומה נדבר? הרי הוא בוודאי ישן, הוא בוודאי נעל נעליים, אכל ושתה, מה נאמר, ופרה ורבה. ויעקב אבינו עליו השלום, איך כתוב ברשי, יש רשי נפלא ביותר, ביותר חייבים להכיר אותו, אתם תלכו, אתה תתרח, ואחרי זה אתה תלך תקרא את מה שאני אומר, כן? כי אני לא זוכר בדיוק. תדל, זה גם טוב. כתוב בפסוק, הווה את אשתי ואבוא אליה כי מלאו ימי. מכירים את הפסוק הזה? ויצא. אומר רשי, אפילו קל שבקלים לא אומר כן. מי אומר דבר כזה? כתוב כל הנכנס, כתוב, כל האומר קלה, למה נכנסת לחופה, אומרת הגמרא בכתובות בחטא ב', אפילו גזר דין של טובה 70 שנה קוראים ממנו. אתה בא ואומר, הווה את אשתי ואבוא אליה כי מלאו ימי, זה לא דיבור. אומר רשי, אלא להעמיד תולדות מתכוון. מזמן. הוא ברור. אומר, כי מלאו ימיים, כבר זקן. איך זאת רוצה הקושייה? אפילו קל שבקלים לא אומר כן. זאת אומרת, רשי להעמיד תולדות מתכוון. ואז מה? קל שבקלים אומר, הווה את אשתי ואבוא אליה כדי להעמיד תולדות? כן, ברור. אז כשתקראו את הרשי הזה, ואני אגיד לכם מה לקרוא עם הרשי הזה, אתם צריכים להתפעל, זו שאלה פשוטה, הרי זה, הוא לא עונה על השאלה. בא רבינו בחיי, הוא אומר, באור נפלא, מאוד פשוט. לא זוכר את פרטיו, אבל הוא אומר, הוא בכלל לא במדרגה של הסיבה שקל שבקלים לא אומר כן. קל שבקלים לא אומר כן, זה דיבור מבייש. הוא אולי חושב, אבל לא אומר, כן? יעקב אבינו, אצלו אין פער בין המחשבה למה יעשה, כל עניין ביאת אשתו לא היה אלא להעמיד תולדות. הוא נקי לגמרי. אין לו שום לגמרי. אומרת הגמורה, על דוד, אין באבון חוללתי ובחטא יחמת נעימי. כך דוד אומר על ישי. אתם צריכים לדעת מי זה ישי. אומרת הגמורה, בדף נונהי, נונבה בשבת, משהו כזה נונהי בשבת, כתוב, ארבע מתו בעטיו של נחש. אחד מהם, ישי, מה זה עטיו של נחש? בעצה של נחש, לא היה בו שום חטא. אף על פי כן, אומר דוד, הן באבון חוללתי, ובחטא יחמת נעימי, איך תספסת, תרצו, איך הגמרא, כי הם תוסעות מהם. איך, מה? אומרת, הגמרא זה טבעו של אדם, על תשמיש המיטה, שכל אחרי שהוא עושה מה שהוא עושה, כל אחד נפנה, פונה, זה פונה לפה, ונגמרה תאוותו, אפילו גדול שבגדולים כמו ישי. אז אין אדם קדוש. יעקב אבינו זה לא כך. אז אם זה ככה, אכילתו של יעקב ושתייתו, זה כמו שהגמרה אומרת, מסכת סוכה בדף נון, כאשר יוצקים, הוא נונה, אני לא זוכר עכשיו, אבל כל פנים כתוב שמה, ואברהם חל מזכיר את זה במסילת ישרים בשער הקדושה, שגרונו של תלמיד חכם זה כמו השיטין של המזבח. עכשיו, כדי להיות תלמיד חכם, זה לא מי שיודע לפלפל בגמרא, זה אצל המהר"ל, תלמיד חכם זה השכל בעצמו. אדם שמובדל מענייני הגוף כמעט לגמרי, זה נדיר, זה לא דבר שהוא מצוי, כן? ו... היום כתוב בפוסקים היום שאין דבר כזה. על כל פנים, זה מדרגת הקדוש, הוא לא מצוי. עכשיו, אדם חייב לאכול ולשתות ולפרוט, זה דבר טבעי, אבל הטבע שלו מעורר אותו בהרגשת העצמי. זה מבדיל אותו מן הבורא יתברך. לכן רק מדרגת יעקבית הזאת, או הנשמה, שהיא פשוטה מכל ענייני החומר, או המלאכים. יום הכיפורים שאנחנו מצווים לפרוש מן הדברים האלה,
אז הציווי לפרוש מאכילה ושתייה וכן הלאה על זה הדרך, מעמידה אותנו בעמדה כזאת שיש בנו נקודת פוטנציאל כזאת. אם לא הייתה בנו הנשמה הטהורה, גם אם אתה צם, לא עושה אותך קדוש. אבל משום שיש בך בחינה כזאת, אז כאשר הגוף הופך להיות בטל אל הנפש ביום הכיפורים, והקדוש ברוך הוא מחפר לך, מנקה אותך, נותן לך התחלה מחודשת, שהרי יום הכיפורים זה ראש השנה, ידעתם את זה. פישטת רבונו, נכון, פישטת רבנן ורבי ישמעאל בנו שרבי יוחנן מברוקה, זה בוודאי כך, אבל זה מקרא מלא בספר יחזקאל, שבראש השנה, בעשירי, בחודש השביעי, כתוב מפורש. יום הכיפורים זה הרי הגמר של עשרת הימים, זה יום שאדם בעצם משלים את בריאתו. הוא חדש, ולכן הוא צם, מתנקה מכל מה שהיה, פותח חיים חדשים, זה כמו מלאך. לכן הוא יכול להגיד, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ממשיך המהר"ל ואומר, ולכך בבית המקדש שהוא קדוש, אינו נימאמן, רק ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. שוב, בית המקדש, מה נגיד שהעונה הוא לא בדיוק קדוש? בית המקדש זה נוכחות הקדושה ממש. שינה נמצאת שם. אז כאילו אתה מעלים אותך למדרגה העליונה. בבית המקדש, הוא יראה את עצמו כאילו עומד בבית קודש הקודשים. אז לכן הוא עונה, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, ובקריאת שמע תקנו אותם בחשאי, כי דבר זה הוא השלמת קבלת מלכותו. ויש לך להבין עוד, העין מן שמה גדולה וכן הדלת מן אחד. וזהו עד, כי ישראל הם עדות על השם יתברך שהוא אחד. וכמו שאמרו במדרש, ג' מידים זה על ישראל, ושבת מידים על הקדוש ברוך הוא שהוא אחד. כמו שביארנו זה בהקדמה לפרק מסכת אבות, עוד הערכנו במקום אחר. והתבאר לך דברים ברורים ואבן אותם. אם כן, אחרי כל העריכות הזאת, קצרן של דברים, קריאת שמע, זה העמדת מלכות שמיים. ועם ישראל בכללותו ורק בכללותו, הוא זה שמעמיד את מלכות שמיים, כי אין מלך בלא עם. יחיד לא יכול לעשות את זה. ולכן יחיד חייב לפתוח בשמע ישראל, כי הוא פונה אל כללות האומה. השם אלוקינו, השם אחד, לכן זה לשון רבים. לא אלוקיי או אלוקיך וכן הלאה על זה הדרך. טוב, אז בזה אנחנו מסיימים את הפרק הזה, ואנחנו עוברים לפרק אחר שעוסק גם כמניין קריאת שמע. תניא, סומכוס אומר, כל המעריך באחד, מעריכים לו ימיו ושנותיו. הרי ראינו אנשים שהעריכו באחד ולא העריכו להם ימים ושנותיהם, מה עושים עם זה? זה קושיה ששאלו הרבה, לא על זה. אומרת התורה, למען יאריכון ימיך, ולמען על האדמה שכתוב לפני זה, כבד את אביך את בית אמך, למען יאריכון ימיך. כתוב, שלח תשלח את האם, ואת הבנים תיקח לך, למען יתבלך וערכת הימים. הרי שאמר לו אביו, מה הוא אמר לו? עלה לבירה ולי גוזלות. למה הוא אמר לו את זה? הוא רוצה לאכול גוזלות, זכותו. עולה לבירה, מה הוא מגלה? האם רובצת על הבנים. מה הוא עושה? קיים מצוות שילוח הקן. יורד חזרה, מקיים את מצוות אביו. מה קרה לו בדרך? נופל מן הסולם במת. איכן טובתו של הזה, ואיכן אריכות ימם של זה. מה התשובה? כן, תשובה. נכון? אומרת הגמרא, את זה ראה אחר, ויצא לתרבות רעה. כך אומרת הגמרא בקידושין. איך עולם הבא הוא יום, עולם שכולו ארוך? יש להם עולם קצר שיש עולם ארוך. כולו טוב, כולו ארוך. מה פירוש עולם ארוך? או עולם טוב? צריך גם את זה להבין, כן? אז אותו דבר, מעריכים לו ימיו שנותיו, יש אנשים שהעריכו באחד, קראו, עלו על המוקד, באינקוויזיציה או בשואה, קראו קריאת שמע. והעריכו באחד, יצא נשמתם באחד, רבי עקיבא, יצא נשמתו באחד. מה עם אריכות הימים? קושיה? עולם הבא. צריך להבין את זה, כן? איך זה עובד?
אז תדעו לכם שעולם ארוך זה עולם שאין לו הפסק. אנחנו תופסים שהחיים שלנו נפסקים במוות. אתה חי את החיים שלך, פתאום המוות בא וגודע את חייו של האדם. עולם ארוך זה המוות לא מפסיק את חייו של האדם. הוא ממשיך, עולם ממשיך. במה דברים אמורים? במקום שעיקר חייו נטועים לא בחוויה של העולם הזה, אלא העולם הזה משמש לו פוסדור לטרקלין, אז הוא פשוט ממשיך הלאה. אז רבי עקיבא, כאשר הוא עלה להם, כאשר סרקו את בשרו ויצא נשמתו באחד, או כאשר אותו אדם עשה את המצווה הזאת וכיוון בה לעשות את רצון אביו שבשמיים ולעשות את רצון אביו, אז נפשו או המדרגה שלו, למרות שהוא לא מודע לזה, כי רוב האנשים שעושים את המצוות לא חווים חוויות רוחניות בשעת עשייתם, כמו שאמר האדמו"ר הזקן. הוא פשוט, מדרגת המצווה שלו ממשיכה את חייו הלאה, כן. אמת? כתוב, למען יאריך ימים על ממלכתו, הוא ובניו. על ידי בניו, כן, למען יאריכון ימיך על האדמה, קודם כל זה נאמר לכלל, לא נאמר לפרט. נכון? לא, לא, מה, כבד את אביך, למען יאריכון ימיך, כן, נו, אז מה? שנשבע השם, כן, אבל... לא, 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 על האדמה אתה צודק, זה טוב, טוב, אבל... אף על פי כן, קודם כל תראי רואה שהם תעלו את זה בעולם הבא, אבל האדמה שנשבע שמלוקח לבותיך לתת לך, יש להסביר את הדבר הזה, זה קשור גם ל... רגע, תן לי לזכור אם זה כתוב ככה. לא, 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 איך כתוב ככה? כן. לא, זה לא חושב. על האדמה זה משהו אחר. עומד ככה כתוב, כבד את אביך, דמך למען יאריך, אני אומר על אדמה שנשבע השם. כן, אולי אתה צודק. לא, זה לא קשה. על האדמה. כן, אז תראו, באמת, באמת כדי להבין את הדבר הזה, זה שאלה טובה מאוד, אבל זה לא שאלה עליי, כמובן שאלה על חז"ל. ו... כדי להבין את הדבר הזה טוב, צריך לדעת שהארכת ימים על האדמה אשר השם אלוקיך נותן לך, את זה גם פרשו חז"ל, זה קשור לענייני העולם הבא, בעצם העולם הבא אחרי העולם הזה, חוזר ומתקיים על ידי או תחיית המתים, או ש... אבל זה קצת יותר מורכב להסביר, אבל אני אסביר לך, כתוב ככה, ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נצר 200 מעשה עדיין להתפאר. איזה ארץ יורשים? ארץ זה ארץ החיים, כן, זה חלק לעולם הבא. האדמה שנשבע השם לאבותיך לתת לך, הוא גם מתקיים בשני המישורים, הוא גם באדמה שניתנת לאומה, והוא גם האדמה, הוא נחשב, זה גם העולם הבא, או עולם שבא אחרי העולם הזה, ודאי לשיטתו, זה נקרא גם כן ארץ או אדמה או דבר כזה. זאת אומרת, אנחנו מוצאים ביטויים במקרא שמדברים על הארץ גם כן במובן הזה. גם במובן האדמה או במובן הזה, יש כמה וכמה מקומות כאלה. אז זה מה שצריך לפרש. בהקשר הזה זו שאלה טובה. טוב, עכשיו אנחנו עוברים, אם כן, כל מעריכים מימיו ושנותיו, אז אמרנו מעריכים מימיו ושנותיו, זה בדיוק באותה מתכונת של הערכת ימיו ושנותיו של כבד את אביך ואת אמך. אומרת הגמורי, אמר רבה חבר יעקב בדלת, אמר רבה שבלבד שלא יחטוף בחטא. רבי ירמיה אביאת עם כמי דה רבי, חז ידעה ומעריך טובה. היינו רבי ראה את רבי ירמיה מעריך הרבה, כמי דה רב יחורה. אמר לי, כיוון דם לכתיו, למעלה ולמטה, זה צריך להיות בארבע רוחות, הוא לא צריכה. זה צריך להמליך יותר מדי, כי אין לזה שום משמעות. פירוש דבר זה,
מה שצריך להאריך באחד, מה שצריך להאריך באחד, כי הדברים שהם אחד הם הרבה, כי יאמר על השמש היא אחד, וכן על דברים, על כמה דברים אומרים שהוא דבר אחד. ואם יאמר אחד ולא יאריך, אין כאן אחדות גמור. מה שמאריך באחד, הוא נותן אל השם אחדות גמור, ולכן צריך להאריך באחד, לתת לו אחדות גמור. ואמר דווקא שמאריך בדלת, אבל לא יאריך בחט, מבלי שהאריכה בחט מחלק המילה שהוא אחד. דבר זה יוצא מן האחדות כאשר יש חילוק באחדות. וכך אמר שצריך להאריך בדלת, כי האריכות בדלת שמורה, כי הוא אחד, צריך להיות גמור. מה שכתוב בלבד שלו, יחטוף טוב, זה נסביר את זה. זה פסקה קשה. אבל שוב, היא בנויה על אותו פרינציפ שאמרתי קודם, שהאופן שבו אתה מבטא את הדבר, ביטוי לשוני, חיצוני, הוא משקף את המהות הפנימית. בא המהר"ל וטוען, יש הרבה אחדים בעולם, זאת אומרת, יש הרבה עצמים שיאמר עליהם שהם אחד. אחד היה אברהם, כתוב. השמש היא אחת, הירח הוא אחד, וכן הלאה, יש אחדים מובחנים זה מזה. אז במה יובחן היות השם אלוקינו, השם אחד, מובחנות של האחד הזה משאר עניינים, למרות שהאחד הזה הוא בוודאי מובחן. אנחנו צריכים לתת ביטוי למובחנות הזאת גם באופן שבו אנחנו משתמשים במונח אחד. אנחנו יכולים להגיד השמש אחד, אחד היה אברהם, השם אחד, ואתה האחד הזה מבטא כביכול את אותם דברים. יש מקום לטעות בזה, לכן אנחנו צריכים לבטא את היות השם אחד גם בשפה או במילוליות, באופן שמייחד את אחדותו יתברך על שאר האחדויות. מה בין אחדותו יתברך לשאר האחדויות? אז כמו שהרמב״ם אומר, מה שצריך לסגור פה, אז הרמב״ם בהלכות יסודי התורה הסביר את אחדותו שהשם יתברך הוא לא נחלק לחלקים, הוא לא כוח בגוף, הוא לא גוף, וכן הלאה על זה הדרך שסתכלו שם בהתחלה, באלף או אלף בית, והאחדות הזאת היא צריכה להתבטא באופן שבו אתה משתמש במונח אחד. למה? ופה השאלה העולה, וזה המערה לא מסביר בפסקה הזאת, פסקה הבאה הוא מסביר את זה בהקשר אחר, וצריך לענות על זה, למה אריכות באחד מבטא אחדות גמור? זאת השאלה שצריך להבין בפסקה הזאת של המערה, שהמערה לא מסביר. אז מה שאני רוצה שתעשו זה תקראו את הפסקה הזאת ואת הקטע הבא לגבי המשמעות של האחד האחר, את הפירוש השני, העיקר הפירוש, ואחרי זה נחזור להסביר למה באופן הזה זה מבטא אחד, ותגמרו את הפרק, או על כל פנים, כן, הפרק תגמרו. טוב, כל טוב.